את בשידור, את בשידור. כן. יופי, תודה. היה לנו חיפה בעיות טכניות, אז אני מתנצל קצת על האיחור. ערב טוב לכולם, ותודה למי שמצטרף אלינו. אני נירית, מנהלת הפיזיותרפיה באיכילוב, ואנחנו נדבר היום על פיזיותרפיה, איפה אנחנו נפגשים, ואיך אנחנו יכולים לעזור לכם. אז כשמדברים על פיזיותרפיה, אני אנסה לה... לא זז לי המסך. לא עובר לי. מה את רואה על המסך? את השקף הראשון שלי. יחצים, אני נעשה עם אקבר ממקלדת. או, הנה, יופי. אז קודם כל, פיזיותרפיה זה מקצוע עם המון המון תחומים, זה פוסטר שהכינו רק לא מזמן בעמותה שלנו, של הפיזיותרפיסטים, ואנחנו מלווים את האנשים במהלך החיים, יש לנו מפגשים איתם במהלך החיים, מהפגייה, שבה פיזיותרפיסטים מטפלים בפגים ומדריכים הורים, ובהתפתחות הילד אחר כך, ואחרי הלידה, ובשריר, בעיות שריר שלד, תכף נדבר על זה קצת, ובמצבים פחות נעימים כמו שיקום לב, ועד לגריאטריה, ובאמת בכל הגילאים אנחנו נפגשים איתכם. והכותרת של הפוסטר זה פיזיותרפיה הבחירה הראשונה, כי אנחנו נראה שבהרבה מאוד מצבים, פיזיותרפיה היא הטיפול שאליו תופנו כשלב ראשון או כנקודה ראשונה, והרבה פעמים זה גם נותן את עיקר הפתרון. אני מנסה להעביר, יש לי פה קצת דילי, אני חושבת. לא עובר לי. אז נתחיל, אנחנו נדבר טיפה היום על התחומים הפחות מוכרים שאנשים לא מכירים בפיזיותרפיה, אבל נתחיל דווקא מהיותר יותר מוכרים, והראשונים שבהם זה מה שרוב האנשים, אם לא כולם, מגיעים למפגש הזה במהלך החיים שלנו, בעיות אורתופדיות למיניהם, מה שאנחנו קוראים שריר שלד, בדרך כלל זה יעשה במכון פיזיותרפיה, בקהילה או בבית חולים, שבו באים מבחוץ, לא מאושפזים. לא מעט מהפעמים זה אחרי פציעות או בעיות קושי בספורט. אנחנו רואים ספורט נעשה יותר ויותר פופולרי, שזה מעולה. אז אנחנו רואים את האנשים. אני בתקופה האחרונה עם ההסתגרות שנכפתה עלינו בבית, יותר ויותר אנשים התחילו לעשות פעילות גופנית וספורט בבית, וזה מצוין. ואנחנו כאילו כואב נקע בקרסול, וכואב הכתף, ובוודאי כואב הגב, שבכאבי גב לדוגמה, אז ללא ספק פיזיותרפיה תהיה הגורם המטפל. לפעמים אחר כך יש עוד צורך בדברים אחרים, אבל במרבית המקרים, כאב הגב, שזה הבעיה השכיחה ביותר, מבין הכאבים השונים, זה חלק גדול ממה שאנחנו עושים. ואנשים עם בעיות של כאב ממושך יותר, כאב כרוני שמתמשך במידה זו או אחרת, גם כאן הגב מככב, כאבי ברכיים וירך שקשורים לבעיות מפרקים של הגיל, די שכיחות. בעיות כתפיים שונות ומשונות, וכשמגיעים אלינו, אז באמת מגיעים בדרך כלל למספר טיפולים, כלומר אין לנו, רוב הטיפולים שלנו, הם לא זבנג וגמרנו, אלא סדרה מסוימת, שבהם למטופל, שמגיע, יש חלק גדול מאוד בעשייה הטיפולית, הרבה פעמים זה תנועה מודרכת ופתרונות תנועתיים, ודברים שאפשר לעשות בבית. אז אלה השכיחים יותר ופחות נתעכב, כי אני חושבת שהם המוכרים יותר. למי שיש פחות מזל, אז הוא פוגש אותנו במקומות הרבה הרבה פחות נחמדים. במחלקות הבית החולים, בית החולים השונות, פנימיות, ואנחנו עושים טיפול נשימתי, וגם בטיפולים נמרצים,
לצערנו בתקופה האחרונה יש לנו לא מעט התעסקות בנושאים, בנושא הטיפול הנשימתי. אנחנו נהיה בדרך כלל אלה שנעזור לחולים המאושפזים שהיו מוגבלים בתנועה או שיש להם קושי להתחיל לזוז, לקום מהמיטה, לעשות צעדים ראשונים. תמיד אנחנו אומרים שאנחנו בתוך בית החולים אנחנו החיבור של הבן אדם למצב הבריא שלו, למצב הבריא בבית. אז אנחנו גם את זה עושים בבית החולים, במחלקות השונות. כאמור, אני מקווה שלא ניפגש שם. השיקומים השונים, גם זה חלק מכירים, אם זה שיקום אורתופדי, אחרי שברים, אחרי ניתוחים, החלפות מפרקים, אנחנו עושים לא מעט טיפולים, ואז מהיום הראשון אחרי הניתוח, אחר כך טיפולי בית למי שצריך טיפולי בית, ובהמשך טיפולים במכון, וגם אז זה מהצעדים הראשונים ועד לחזרה לתפקוד מלא, שכשאנחנו עושים הערכה בפיזיותרפיה, הערכה היא מתייחסת ליכולת התפקודית של בן אדם, למה הוא יכול לעשות לעומת הדרישות היומיומיות שלו, ומעבר לזה מה שהוא רוצה לעשות, לצאת מהבית, לטייל, לעשות ספורט. הערכה של פיזיותרפיה היא לא הערכה של מחלה או של מדדים של מחלה, אלא יותר הערכה של תפקוד ויכולת תפקודית של המטופלים, שיקום נאורולוגי בדרך כלל אחרי שבץ מוחי, וגם אז זה מהיום הראשון במחלקה, ובהמשך את כל התהליך השיקומי, כולל אשפוז בשיקום אם צריך, השלב שבו הולכים הביתה הרבה פעמים ממשיכים את הטיפול בקהילה, באמת עד ליכולת תפקוד מיטבית. במסגרת של הבעיות הנאורולוגיות אנחנו עושים טיפולים ממושכים יותר לחולים עם מחלות כרוניות. באיכילוב יש לנו קבוצה ותיקה ומאוד ומתמידה של חולי פרקינסון, שהטיפול הקבוצתי, התנועתי, בפיזיותרפיה, הוא פשוט קריטי עבורם לשמר את היכולת התפקודית ואפילו לשפר. מחלות כמו טרשת נפוצה, מצבים שהם ממושכים יותר, וגם אז הטיפול הוא מתרכז סביב היכולת קודם לחזור לתפקוד, לעשות את זה בצורה יעילה ובצורה טובה, לא, ובאמת למצות את המקסימום מהפוטנציאל התפקודי והתנועתי. ובמחלות הנאורולוגיות הרבה פעמים זה תהליך ארוך, אבל אנחנו מגיעים לתוצאות מצוינות. אז אלה התחומים שהם יותר מוכרים, ואני אני רוצה אבל לדבר קצת על התחומים הפחות מוכרים. ופחות מוכרים גם חלקם בגלל שהם קצת יותר חדשים, חלקם מכל מיני סיבות. ולמרות זאת יש המון המון אנשים שנזקקים לזה ולא יודעים שיש פתרון טיפולי. אז אני אתחיל מהעליון, שזה רצפת הגן, טיפולים לרצפת הגן, יש גם לגברים וגם לנשים, בגלל זה הכנסתי פה את הנושא של בריאות הגבר. רצפת הגן זה מערכת השרירים, שהיא קשורה לתפקוד כמו לדחיפות במתן שתן, לבעיות של שליטה על מתן שתן. אנשים מכירים את זה, גם נשים גם גברים, כשצוחקים ובורח קצת. כל מיני קשיי התרוקנות כאלה ואחרים, ויש להם תחום שהוא בעשור האחרון נכנסו אליו, בנושא של תפקוד מיני עם כל מיני בעיות שונות ומשונות. שיש, ויש טיפול, הטיפול ברצפת הגן הוכיח את עצמו כטיפול מאוד מאוד יעיל, במחקרים שונים, ופחות או יותר בכל מגוון הבעיות הרחב שיש, גם, הוא טיפול גם יעיל במידה למניעה של צניחת רחם, שורה מאוד מאוד ארוכה של בעיות שהן קשורות לתפקודים של רצפת הגן. הטיפול נעשה על ידי פיזיותרפיסטים ופיזיותרפיסטיות מומחיות ומומחים, אם יש להם ציוד מיוחד לזה לבדיקה, וגם מערכות ביופידבק מאוד
מתוחכמות. וגם פה מדובר על סדרת טיפולים בדרך כלל לא ארוכה, שבה על מי שסובל מקבל תרגילים כאלה ואחרים לעשות בבית, כי רצפת האגן שלנו היא בסופו של דבר שרירים. כלומר, אם אנחנו צריכים, יודעים להתאפק, זה יודעים להפעיל את השרירים הנכונים, ובמצבים שונים כמו אחרי לידה או אחרי ניתוחים קיסריים, ולפעמים עם הגיל חלק מהמערכת הזאת היא מאבדת מהיעילות שלה, כמו שמנסות מעט יותר רפויות, וזה מתחיל להיות בעייתי, ויש פשוט, יש פתרון מצוין. הנושא של רצפת אגן בנשים הוא כאמור כבר יותר מעשור. 80 ומשהו אחוז מהנשים יסבלו מאיזשהו בעיה של רצפת אגן במהלך החיים, עם עלייה מסוימת בגיל, יש עליות אחרי לידות ואחר כך עם הגיל. חלק גדול לא מגיעות לטיפול, כי כנראה שהן לא יודעות לבקש את זה. הבקשה היא קודם כל מרופא משפחה או מרופא נשים, לפעמים הוא מפנה למרפאה מיוחדת שנקראת מרפאה אורוגניקולוגית, לבדיקות מסוימות, ואז מפנים לפיזיותרפיה. כאמור זה טיפול כמו כל טיפול. מעבר לזה שיש את המומחים לזה ואת הטכניקות הטיפוליות הייחודיות, ועל פי המחקרים אנחנו יודעים שבדרך כלל סדרת טיפולים לא ארוכה מספיקה לתת תוצאות מצוינות, ולא צריך לחזור, כלומר זה מיומנות שמלמדים וטכניקות של תרגול שמלמדים. הנושא של דחיפות במתן שתן הוא חשוב עם הגיל, גם בגלל הנושא של נפילות. חלק מהנפילות מתרחש בגלל הדחיפות, תחושת הדחיפות הזאת, וכאמור ברגע שיש את המטפלים בזה, אז אנחנו מקטינים את הסיכון לנפילות, שזה מאוד מאוד חשוב. אגב, עכשיו יש איזה פרויקט בגריאטריה בנושא של רצפת אגן ארצי, ואני מקווה שיותר אנשים יוכלו להגיע לטיפול. שוב, את הטיפול הזה מקבלים פחות או יותר בכל מכון גדול. באיכילוב יש לנו שורה של פיזיותרפיסטיות שהן מומחיות בנושא, והן מטפלות גם ביחד עם הרופאים במרפאה הרוגניקולוגית, גם בדברים הרגילים וגם בבעיות שהן קצת יותר מורכבות. רצפת האגן, בשנים האחרונות נכנס גם הנושא הזה לרצפת אגן גברים. מסתבר שיש לא מעט בעיות לגברים בנושא ברצפת אגן. שוב, אותו העניין של הדחיפות והדברים האלה, וגם פה יש פתרון שהוא הוא יחסית פשוט. רק צריך להגיע לבן אדם שיודע להתאים את הטיפול, לפיזיותרפיסט שיודע להתאים את הטיפול ויודע לכוון את הטיפול. גם את זה יש לנו פיזיותרפיסט שעושה את זה, ואני מקבל את המשובים של המטופלים. בדרך כלל זה שניים, שלושה טיפולים, לא יותר, ואנשים זה פשוט פותר להם בעיות. אז זה הנושא של רצפת אגן, ובריאות האישה זה בעיקר הדברים שקשורים לזה. חבל שאנשים לא מגיעים בגלל חוסר מודעות לזה שיש פתרון, הוא פתרון פשוט, הוא לא פולשני, ורק צריך איכשהו להתחיל את התהליך שבסיומו של ההפניה שבסיומו מגיעים לפיזיותרפיסט. תחום נוסף גם תחום די גדול, זה מה שנקרא שיקום וסטימבולרי וסחרחורת, זה בעיית סחרחורת. לפה גם נכנס הנושא של שיווי משקל. יש שורה מאוד מאוד גדולה של בעיות שקשורות לסחרחורת ותחושת סחרחורת. הידוע והמוכר זה ורטיגו, זה תחושה, זה בעיה תנוחתית, שאנשים לפעמים כשהם קמים או נשכבים, ממש יש להם תחושה של ורטיגו, של איבוד במרחב, תחושה סחרחורת מאוד קשה, ולזה יש טיפול פשוט, חד פעמי, באמת, רבע שעה ונפתרה הבעיה, לפעמים זה חוזר ואז באים די מהר, אבל יש לא מעט בעיות בדרך כלל קשורות לגיל.
שביום יום שהולכים ויש תחושת סחרחורת כזאת או אחרת, זה פוגע בבעיה בשיווי משקל. ושוב, מעבר לעניין שזה לא נעים, זה גם יכול לשכן בנפילות, ואז במקרה הזה אנחנו כן עושים טיפול מסוים לתרגול, מכוון לשיפור שיווי המשקל. עכשיו נזכר ככה, עבר לי בראש בזמנו פעם כשאני למדתי, אז חשבנו שאי אפשר לשפר שיווי משקל, שברגע שזה נפגע, אז זה עבוד ואי אפשר יותר לשפר את זה. היום אנחנו יודעים ששיווי משקל זה אחד הדברים שהכי קל לשפר, ובאמת בשורה של תרגילים די פשוטים, צריך להתאים לכל בן אדם את מה שמתאים, וגם לסביבה שבה הוא מתפקד. בימים כתיקונם, אז אנחנו עושים את הטיפולים האלה, יש לנו גם קבוצות של לשיפור שיווי משקל. עכשיו זה קצת יותר בעייתי, אבל אני בטוחה שכשנחזור לעבוד רגיל, אז אנחנו נפרסם את זה, ואפשר, בכל מקרה, יש גם מקום לטיפול פרטני, זה בעיה קשה שפוגעת בתפקוד. ואז שוב, פשוט להגיע דרך רופא משפחה, עם הבקשה שצריך לתוכנית לשיפור שיווי משקל. שוב, הדברים האלה אפשר לעשות אותם בקלות, 10 דקות, רבע שעה. כאמור, בדרך כלל מדובר על תרגילים, שלא גם לא מצריכים ציוד מיוחד. מי שיש לו ורטיגו בדרך כלל הולך מהר לרופא משפחה, כי זו תחושה מאוד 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 לא נעימה, ומפנה לאף אוזן גרון, שעושים שורה של בדיקות שצריך לעשות בעיקר כדי לשלול ולהבחן, ואז שולחים את זה לפיזיותרפיה. עוד תחום שפחות מוכר זה טיפולים במפרק הלסת. מפרק הלסת הוא כמו כל מפרק אחר, והוא יודע, הוא מפרק שעובד הרבה, אצל חלק מאיתנו יותר מאשר אצל אחרים. וכמו כל מפרק אחר, יש בו בעיות וכאבים וקושי בפתיחה של במפתח הלסת. זה עושה לפעמים כאבי ראש. אז גם את זה, מלווה בקליקים לא פעם, שזה הרבה פעמים הסימן, יש שם המיניסקוס שעושה את הקליקים האלה, שזה לא פעם הסימן שמשהו עושה בעיות. הטיפול הוא טיפול כמו בכל מפרק אחר, מבוסס על טכניקות מנואליות שפיזיותרפיסטים או סוג מסוים של התמחות, פיזיותרפיסטים מסוימים שיעשו את זה, ואחרי מספר טיפולים בדרך כלל הבעיה נפתרת. היא חלק מהנושא מפרק הלסת גם חשוב. אחרי טיפולי שיניים ממושכים יש לא פעם לאנשים בעיות שלא עוברות תוך יומיים שלושה, ואז אפשר להגיע לטיפול, והטיפול הוא די מהיר, ההשפעה שלו היא די מהירה, וזה די פשוט. עוד נושא שאנחנו יותר ויותר מתרכזים בו בשנים האחרונות, זה הנושא של אימון לאוכלוסיות מיוחדות. אוכלוסיות מיוחדות, מדובר על אנשים שיש להם או בעיות מיוחדות או בעיות ספציפיות שרוצים שיתייחסו אליהם, או אנשים שרוצים לעשות אימון של כוח וסיבולת וכל מה שאנחנו רוצים מאימון, אבל הם סוחבים איתם עוד עניין. אז אם זה אחרי לידה שצריך מאוד לדעת מה עושים ומה לא עושים, מבחינת שרירי בטן ועומסים. שתי אוכלוסיות שאנחנו באיכילוב נותנים להם פתרון ומתרכזים בהם. שוב, לפעמים זה, בתקופה האחרונה זה יותר מורכב, זה חולים אונקולוגיים וחולים מבוגרים. שתי האוכלוסיות האלה, גם חולים אחרי חולי סרטן, במהלך הטיפולים ולאחריהם, וגם אנשים, וגם מבוגרים וקשישים, יש להם תופעה שנקראת deconditioning, שזה ירידה כללית ביכולת הגופנית. זה גם כושר, וזה גם חולשה, פחות כוח שרירי בעיקר. בגילאים המבוגרים יותר זה גם הנושא של שיווי משקל.
ויש לנו מתודיקה וגם את הציוד, תכף אני אראה לכם קצת תמונות, ודרך מאוד ברורה וידועה לשפר את התפקוד, להתחיל לעשות אימון שלוקח בחשבון את כל המגבלות ואת הקשיים הספציפיים בגלל המצב, או שקשורים לגיל, ומשם לצאת לתוכנית אימון עם משקולות, באמת, אפשר להתחיל עם משקול גם של קילו, אבל אנחנו מצליחים לאט לאט או מהר מהר, זה תלוי, אנחנו מצליחים מאוד מאוד לשפר את הכוח של אנשים, לשפר את הסיבולת, ואז היום שלהם והתפקוד היום יומי שלהם הופך למשמעותית יותר קל, אם זה לעלות מדרגות, אם זה ללכת לקניות. עכשיו הייתה לי מטופלת שהחלימה מסרטן, שהיא מאושרת מעל הגג, כי היא יכולה, היא מאוד אוהבת לבשל, היא יכולה לבשל את השעות שהיא אוהבת לבלות במטבח, בלי לעשות המון הפסקות, כי יש לה יותר כוח ויותר סיבולת. כלומר, זה רלוונטי למה שרוצים. יש לנו מטופלת אחרת, שוב גם, שהחלימה מסרטן, שחזרה לרכב על אופניים, עשה ספורט. החולים המבוגרים יותר, אנחנו בהחלט מצפים ורוצים ונותנים להם ומאתגרים אותם להרים משקולות. אז ויש לנו את המסלול איך להתקדם איתם, ואיך לשפר את הכוח, ואיך להוסיף אלמנטים של שיווי משקל, כי בגיל הזה זה רלוונטי, והדברים האלה, האפקט הזה, ההשפעה של האימון הזה, על איכות החיים של מי שיש לו דיקונדישנינג, שמתחיל מדיקונדישנינג וחוזר לתפקוד, זה אחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים, כי אנשים, משוב, התגובה שאנחנו מקבלים היא כל כך חיובית, זה באמת אפשר לעזור לאנשים לחזור לתפקוד שהם לא פעם כבר קצת הרימו ידיים מזה שזה יחזור. וזה נכון בכל הגילאים, כלומר, מעל גיל 80 אפשר להתחיל תוכנית אימון ולהתקדם איתה לתפקוד יותר גבוה. שוב, יש לנו את המסגרות הקבוצתיות יותר, אפשר לעשות את זה בבית, אפשר לעשות, יש כל מיני מסגרות, לנו כרגע אין, של לעשות את זה מרחוק, זה דורש טיפה יותר הערכות, אבל אין ספק שזה אחד התחומים הגדלים והחשובים במה שפיזיותרפיה עושה, פיזיותרפיסטים עושים היום. ולא יודעת אם זה תחום, או שזה מרחב אחר, מרחב טיפולי אחר, זה הבריכה שיש לנו באיכילוב, טיפולים במים שאנחנו עושים, שזה למעשה לחלק גדול מהבעיות שהצגנו. העבודה במים היא מאוד מתאימה לאנשים עם כאבים כאלה ואחרים, לאנשים שקשה להם עם מגבלות כאלה ואחרות. אם מישהו מאוד מתקשה ללכת מחוץ למים, התמיכה של המים מאפשרת לו להתחיל ללכת ולעשות תרגול זה או אחר. אז זה ככה על הגבול בין תחום ובין סביבה טיפולית. גם פה יש פיזיותרפיסטים שזה תחום ההתמחות שלהם. יש לנו באיכילוב גם יש לא מעט קבוצות של אימון והתעמלות בבריכה בתשלום לאנשים. בדרך רוב האנשים שם זה אנשים שהגיעו לנו בתוך תהליך טיפולי או שיקומי כזה או אחר, ואחר כך רוצים להמשיך לבוא, כי העבודה במים היא מאוד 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 נעימה, אפשר לעשות אימונים מאוד קשים, זה מים חמים יותר ממים רגילים, זה 20-32 מעלות, יש לנו הפיזיותרפיסטים בבריכה, הם אלופי העולם לעשות את הטיפול יותר נעים ונחמד. אז זה עוד משהו שאפשר וקיים, ואם מישהו, אחד התחומים שבו העבודה במים היא מאוד מאוד חשובה, זה אנשים עם בעיות ברכיים וירכיים, אוסטאורטריטיס של הגיל, שלא מצליחים לעשות פעילות גופנית מחוץ למים, בגלל כאב המים מהווים בשבילם פתרון מצוין, ואז הם יכולים לפעמים לצאת מהמים ולעשות אחר כך את התרגול או את האימון שהם צריכים, את הפעילות הגופנית מחוץ למים, או להמשיך במים, כי הפעילות הגופנית
היא הטיפול העיקרי עבורם. אז באמת מכון פיזיותרפיה, מי שכבר ראה, גם אצלנו יש את את המיטות שמשתמשים בהן פחות ופחות, כי אנחנו עוברים יותר ויותר לאימון, לדברים אקטיביים, לתנועה, לתרגול כאמצעים טיפוליים, על סמך המון מחקר שמראה לנו שזה הדרך הטובה יותר, אבל מכון פיזיותרפיה יש בו עדיין, ותמיד יהיו בו גם את המיטות הטיפוליות המיוחדות, שהם יש להם כל אפשר לקפל אותם ככה, ואחרת אנחנו אוהבים לקמת אנשים להנעתנו. אבל חלק גדול מהמכון נראה, זה תמונות שצילמתי היום במכון שלנו, הוא כל מיני אמצעים לאתגר, משקלים מכל מיני סוגים, כדורים שהם קופצים ככה או אחרת, והם עם משקל כזה או אחר, כל מיני, רואים בתמונה האמצעית, משטחים שהם משטחים שמאתגרים את שיווי המשקל, וכל מיני דברים שיש בפנים מים שמבלבלים, ו-TRX יש, וגם הדבר הזה שנקרא כלוב, יש פה, לא רואים, יש לנו כמה וכמה מערכות חדשות וחדשניות. אני מראש לא הכנסתי סרטונים פה, כי קשה, הסרטונים איכשהו לא מצליחים לרוץ על המערכות האלה בשידורים, אבל יש לנו כמה וכמה מערכות, בשמחתי כולם פותחו בארץ, ממוחשבות עם כל שמאפשרות תרגול משחוק, קוראים לזה, שהופכים את התרגול למשחקי יותר, עם אתגרים ועם מערכות של ביופידבק מאוד נחמדות, וגם זה הכל כדי לאפשר, שוב, להשתקם ולזוז טוב יותר ולהעלות את היכולת הגופנית. זה עוד תמונה, יש כאמור ציוד מאוד מפואר ומשוכלל לאימון. ככה נראה היום מכון פיזיותרפיה, כלומר החלק של המיטות קיים, אבל הוא פחות בשימוש, והחלק של התרגול והתנועה ולהתחיל לזוז ולהתחיל להתקדם עם התנועה ועם היכולת, הוא החלק היותר רחב שיש בפיזיותרפיה. והסלוגן מוסיפים חיים לשנים הולך איתנו, זה תרגום, אני חושב, די מוצלח מאנגלית, הולך איתנו די הרבה שנים לפיזיותרפיה, כי באמת מעבר לעובדה שפעילות גופנית היא גם מוסיפה, היא מוסיפה שנים לחיים. ולמעשה באמת הדבר הכי בריא שאפשר לעשות, בן אדם יכול לעשות, זה פעילות גופנית. יש תחרות עם התזונה, אבל זה פעילות גופנית. וחלק גדול ממה שאנחנו עושים ביום שלנו, זה להחזיר את האנשים לתפקוד, כל מי שהתפקוד שלו נפגע, לנסות ולעזור לו לחזור לתפקוד המיטבי שלו. הרבה פעמים זה קשור בתנועה, זה קשור ביכולת לזוז, זה קשור במרכיבים של תנועה, ועם פתרונות ייחודיים שהם חלק מהפיזיותרפיה. אני סיימתי את המצגת, עינת. אם רוצים לשאול שאלות, אני חושבת, אני אנסה לצאת, הנה, אני אצא יצאתי מהמצגת, ואם אפשר, שוב, אם יש שאלות, או אני פחות, בוא נראה אם יש שאלות. יש פה שאלה על, עינת עלתה, שאלה על ה-Be-Well, אני לא רואה שיש שאלה מעבר לשאלות שכבר שאלו. עינת, את רואה איזה שאלה מעבר לשאלה על ביואל? לא, אין שאלות. אוקיי. נותן איזה צ'אנס לרגע, ואם לא, אז זה בסדר.
במידה ויצוצו עוד שאלות, הם יכולים לפנות אלייך באתר למומחים ועונים ישירות. את תוכלי לענות להם במייל. אוקיי, מצוין. טוב, אז תודה רבה. ביי. תודה רבה, תודה. ביי. להתראות.